התכנסנו כאן היום כדי לציין את ההגעה, שימו לב, לבוגר 3,000 של לוחמים ללא גבולות. אני חושב שזה מאוד מיוחד ומרגש לציין כאן את 3,000 של לוחמים ללא גבולות. שהארגון הזה מציג לעולם את הפנים היפות של מדינת ישראל, ובעת הקשה הזאת על אחת כמה וכמה. אני מרגיש שיש לי זכות להיות שייך ולהיות שותף יחד עם קבוצה שתומכת ועוטפת ועוזרת כדי שהדבר הזה יקרה. לראות אתכם, לפגוש אתכם ולדעת שיש לנו תקווה. The recipients and beneficiaries of the good works of the charity are everywhere. Children receiving lessons in impoverished villages in Africa or South America, schools being repainted in Asia, children everywhere being given basic lessons in health and hygiene, but most importantly, children are taught how to dream, how to hope. וכעת, אני נרגש להזמין לבמה, שימו לב, את הבוגר, 3,000. ואנחנו עושים הרבה הנצחות, אבל ההנצחה הזאת של לוחמים ללא גבולות, זה כבר פגישה מספר 10, ובכל פעם אני נפגש עם 30 לוחמים שכאלה. עצם זה שהם מכירים את עוזי, מכירים את זה שהוא ידע לנגן בכינור, ושהיה מגיסט בסיירת גולני. זה עושה לי טוב, אני בטוח, אני מרגיש שעוזי רוצה שנמשיך לדבר עליו, וכל משפחה ומשפחה כאן רוצה. אם אתם שואלים אותי מה הדבר המדהים ביותר שקורה בלוחמים לא גבולות, ולמה הפרויקט הזה בעיניי יש לו חשיבות אסטרטגית לאומה היהודית לא פחות, כי אנחנו יודעים לחבר את מדינת ישראל ועם ישראל, לא רק תחת איום משותף, אלא תחת חזון משותף, להפוך את ישראל להיות מעצמה עולמית של חסד ושל התנדבות.